בפורים כולנו קראנו מגילת אסתר פעמיים, וכולנו קראנו את הניסים והנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה, והכל במקרה. ושתי לוקחים אותה למות במקרה. אסתר נכנסת במקומה במקרה. מרדכי מגיע ויודע 70 שפות במקרה. במקרה הוא שומע גם את בגתן ותרש, ובמקרה גם אחשוורוש לא מטפל במרדכי כתוצאה מהמעשה, ואז עם ישראל ניצל, וזה הכל במקרה. והקדוש ברוך הוא לא כתוב במגילת אסתר אפילו פעם אחת. ואנחנו כל כך מודים לקדוש ברוך הוא ויושבים וקוראים את המגילה. שעות אנחנו יושבים בפורים וקוראים את המגילה. למה? כי זה קל לנו להודות על מה שהיה פעם. אבל מה שקורה איתנו היום, שיש לך חיים, שיש לך בריאות, שיש לך אישה, שיש לך ילדים, שהקדוש ברוך הוא עוצר כאלה מתקפות, מאיראן, מהחמאס, מכל מיני מקומות. כל הניסים שקוראים לך, אתה לא יכול לבוא ולהגיד שזה הקדוש ברוך הוא. למה אנחנו יודעים להגיד תודה רק על מה שקרה פעם? אנחנו צריכים ללמוד להגיד תודה גם על מה שקורה היום.